היי לכולם, אז היום אני רוצה לדבר איתכם על 10 דברים, ואפילו קצת יותר לפי הרשימה שיש לי פה, של 10 דברים שלמדתי על להיות אימא לילדה בת 2. בואו נתחיל. לא משנה איזה צעצועים אני קונה לה, זה יכול להיות ב-5 שקל וזה יכול להיות ב-300 שקל. היא עדיין תעדיף לשחק עם מכסים של צירים, עם מחבטות, עם כוסות חד פעמים, צרור מפתחות, עם כל הדברים, עם קבלים. היא לא צריכה דברים צבעוניים, היא לא צריכה דברים מפתחים. היא צריכה לשחק פשוט עם הדברים שקיימים כבר בבית וחבל על הכסף. דבר שני שלמדתי במהלך השנתיים האלה שנעמי קיימת בחיים שלי, זה שאין סוף למחלות. היא נולדה, הייתה לה צהבת. הגענו הביתה, היא נרפאה מהצהבת, התחילה לה דלקת בעין. ואז כמובן הגיע השלב של הגן, אחרי שנה, ואז זה מחלות של גן, ואז היא חוזרת עם קקי גב מהגן, ואז יש לה מחלות חדשות מהגן. כן, המחלות אף פעם לא נגמרות. ואם כבר אני מדברת על גן, אז בואו נדבר על זה שאנחנו תורמות את הכסף שלנו בשנה הראשונה לגן. אני חושבת שבשנה הראשונה נעמי במצטבר הלכה לגן 50% מהזמן שהייתה אמורה להיות בו. אצל רוב הילדים זה ככה, ברגע שהם נכנסים לגן בפעם הראשונה, במיוחד אם הם היו בבית לפני, הם פשוט יתפסו כל דבר. כל דבר, כל חיידק שככה עובר במקרה לידם, הם יתפסו אותו. ואז תתכוננו להפסיד הרבה ימי עבודה, או שלהפעיל את כל הסובבים אתכם, כי הילד שלכם הולך לשבת בבית ולהיות חולה. והרבה. יש לילות שהייתי מלבישה את נעמי לילה לפני לגן. הייתי פשוט שמה לה איזשהו טייץ, חולצה, והיה לנוח לישון עם זה. ואז בבוקר כשהייתה מתעוררת, הייתי חושבת לעצמי, זה נראה לי די סבבה לגן. למה שאני אחליף לה את זה? אז הייתי גם חוסכת זמן בבוקר. וופ וופ. זה אחד טוב. זה כשאת לקראת זה שאת עומדת ללדת. תעשי לעצמך טובה, ואל תצפי בסרטי הריון, בסרטי לידה. אני עשיתי את הטעות הזאת כשהייתי בהיריון עם נעמי, והתקשרתי לאמא שלי, בוכה, ואמרתי לה, אמא, אני לא יודעת איך אני הולכת לדחוף את הדבר הזה שלי. פשוט תתני לטבע לעשות את שלו, מה שאמור לצאת, יצא. אל תראי איך זה קורה. זה אחד ממש ממש טוב. תשמחי על החושים שלך. באמת. אני לא יכולה להסביר לכם, וזה קורה עד היום, את כמות האנשים שאתם מכירים בחיים שלכם, זה כמות הדעות שיהיו לגבי הטיפול הנכון בילד. הדבר הכי נכון שכדאי לך לעשות, גם אם אין לך מושג מה עושים עם הייצור הזה, תאמיני לי, תשמחי על החושים שלך, כי יהיו 5 אנשים בחדר עם 5 דעות שונות. אני זוכרת את סבתא שלי שתיבדל לחיים ארוכים, באמת, אני מתה על סבתא שלי. הייתי מאושפזת עם נעמי הרבה זמן בגלל שהייתה לה, כמו שאמרתי, צהבת. הייתי איתה איזה 8 ימים בבית חולים. וביום הרביעי או משהו כזה, כאילו כזה בהתחלה, שילדה בת 4 ימים, כן? סבתא שלי נכנסת לחדר, ואז היא באה ואומרת, ואני מחזיקה את נעמי או שאני מניקה, לא זוכרת, היה איזה משהו שכאילו החזקתי את הילדה לידיים. ואז היא באה ואומרת לי, אל תרגילי את הילדה לידיים. מה? אני די בטוחה שזה קטע של רוסים, אבל אם אני טועה, אז תרשמו לי ותגידו לי אם זה קורה גם בעדות אחרות. אני חייבת להגיד לכם שרשמתי פה כמה נקודות ממש ממש טובות. אל תתביישי לקחת בגדים משומשים מחברות שלך. הם גדלים כל כך מהר, במיוחד בתקופה הראשונה כשהם נולדים. את לא תספיקי אפילו להשתמש בכל הבגדים שאת תקני. ברור כשזה ילד ראשון ורוצים לקנות הכל נקי והכל חדש ו... אני גם ראיתי כזאת, תאמינו לי. ואני הולכת להעלות גם סרטון על ההבדלים בין להיות אימא לילד אחד לאימא לשני ילדים, כי אני עכשיו, מי שלא יודע, בהיריון, בחודש די מתקדם. אז תסמכו עליי, תחליפו בגדים עם חברות שלכם, אם יש להם ילדים קטנים, ולכם יש ילדים קטנים, ולהם נולד הילד השני, ולזאתי מהגן, שהילד שלה כבר גדול. בקיצור, אם יש לכם את האופציה הזאת של לקנות כמה שפחות, ופשוט למסור בגדים, ושימסרו לכם בגדים ומוצרים, ודברים שאתם לא משתמשים תעבירו הלאה, ודברים שאנשים אחרים לא משתמשים שיעבירו לכם, זה לא בושה, וזה לא אומר שום דבר על המצב הכלכלי שלכם, זה פשוט אומר שאתם רוצים לשמור על הכסף שלכם, אולי לחוגים לילדים, או אולי למשהו אחר. לא חובה להוציא את זה על בגדים שתוך 3 חודשים יהיו ממש קטנים עליהם כבר. זה טיפ טוב, במיוחד במצב שלי. תקנו בגדי יוניסקס, עד כמה שאתם יכולים. נעמי היא בת, כמו שאתם יודעים, ופה יש לי בן. ואני חייבת להגיד שכשעשיתי ככה קצת סדר בכל הדברים שלה,
כי אני כן העברתי, גם חברה שלי, אליסה, תודה רבה לך, העבירה לי ערימות של כל מיני בגדים של הבן שלה לתינוק שעדיין לא נולד, ואני העברתי לה מלא דברים של נעמי לילדה שנולדה אצלה כבר, וכשעברתי ככה על הדברים, אני גם שמתי כל מיני דברים של נעמי שהם בצבעים ניטרליים כאלה, שלא, אני לא הייתי קונה לה הכל ורוד, ופונפונים ולבבות וכוכבים ורודים. הייתי קונה לה דברים שהם מתאימים גם לבן וגם לבת שהם יוניסקס כאלה, כי עכשיו אני יכולה להשתמש בבגדים של נעמי גם לילד הבא. עכשיו אני אתן לכם טיפ שהוא קצת יותר רציני משאר הטיפים הקודמים שנתתי, שחלקם כמובן בהומור, כן, אני מבקשת לא להעלב על שום דבר שאני אומרת, זה הכל בצחוק וברוח טובה ובנעימה. תחושת אשמה. תחושת אשמה זה משהו שפשוט טבוע בנו, אני חושבת במיוחד בנשים. אני אף פעם לא יודעת האם אני הבאתי לה את כל החום שאני יכולה לתת לה, והבאתי לה את כל היחס שאני יכולה לתת לה, ונתתי לה את כל הכלים להתמודד עם החיים. תמיד יש איזושהי תחושת אשמה שמלווה אותנו. אני רוצה להגיד לכם שזה בסדר. אני למדתי לחיות עם זה, אני לא אוכלת לעצמי את הראש עם זה. כמובן שלפעמים אני נכנסת לכל מיני מחוזות כאלה עם עצמי, אבל אז אני אומרת, סנאפ אאוט אוף איט. כל עוד את משתדלת ואת עושה את כל המאמצים שאת יכולה, ואת זמינה רגשית ופיזית, ואת נותנת לה או לא, לילדים שלכם את כל הדברים שאת מרגישה שאת יכולה לתת, אז את בסדר. עוד משהו שלמדתי במהלך השנתיים האלה זה שילדים צריכים לוז. הם צריכים לוז מסודר, מאורגן, מערכת שעות, הם צריכים ללכת לישון בשעה מסוימת, הם צריכים רוטינה מסוימת, הם צריכים ריצ'ואלים מסוימים, בין אם זה מקלחת בערב ואז ללכת לישון ודברים כאלה. כמובן שזה אף פעם לא מושלם, ולפעמים יש תקופות שהן יותר לחוצות, ולפעמים לא יוצא לשים אותה בזמן, ולפעמים גם אם אני עושה הכל מושלם והכל בדיוק לפי הלוז, היא בן אדם ולא תמיד הכל הולך כמו שצריך, אבל זה כן מאוד מאוד חשוב בעיניי לשמור על איזשהו structure כזה, על איזושהי מבניות קבועה, איזשהו פאטרן קבוע שהילד שלכם כל יום עושה את זה. זה גם גורם לילד להרגיש הרבה יותר ביטחון, כי הוא יודע כבר מה הולך להיות הצעד הבא ומה הולך לקרות. ואני אשאיר אתכם עם טיפ קטן ככה, בונוס. אם יש לכם אפשרות ויש סבא או סבתא או מישהו שכן יכול לשמור לכם על הילדים, מעבר לזה שזה בונדינג שלהם, גם לכם מגיע לנוח. אני יודעת שלא לכל אחד יש את האופציה הזאת, אבל למי שכן יש את האופציה הזאת, תאמינו לי שמגיע לכם. גם מגיע לכם זמן איכות בתור זוג, וגם מגיע לכם לנוח, וגם מגיע לכם פאקינג לסדר את הבית. בשקט, ולשתות קפה בשקט, ולאכול בשקט, ושלא יציקו לכם. אנחנו לא צריכים להרגיש אשמים על זה שאנחנו רוצים את הזמן שלנו הפרטי. ואנחנו לא צריכים להרגיש אשמים עם זה שאנחנו רוצים פשוט סתם לשכב ולנוח, או אפילו לנצל את הזמן הזה לסדר או לעשות קניות. זמן פרטי ומקודש כשאנחנו הורים. אז אלו היו עשרת הדברים שאני למדתי במהלך השנתיים האלה שאני אימא. במידה ולכם יש טיפים או דברים שאתם למדתם או פנינים שאתם רוצים לחלוק איתנו, אז אני מאוד אשמח אם תרשמו אותם למטה בתגובות. אם אתם הורים או שיש הורים אחרים שאתם מכירים שאתם מרגישים שזקוקים למידע הזה, אז תחלקו איתם את הסרטון הזה, אני בטוחה שהם ישמחו לשמוע. וזהו, תירשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון, אני מחכה לכם תגובות ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!